אז קודם כל, לכל מי שמכיר אותנו, ובעיקר למי שלא מכיר אותנו, אבל גם לחברים ותיקים, ברוכים הבאים לוובינר של Science Abroad. אז אם אתם באמת פחות מכירים אותנו, אני מספרת לכם שאנחנו עושים את הוובינרים האלה באופן קבוע, זאת חלק מהפעילות הרחבה יותר שאנחנו מפעילים בארגון Science Abroad, שמחברת בין מדענים ומדעניות ישראלים בחו"ל ובישראל, ונעשית בתמיכת המרכז לקליטה במדע והאגף לעידוד הזדמנות עסקית של משרד העלייה והקליטה. אז אם אתם פחות מכירים אותנו, רוצים לשמוע עוד, לראות מה אנחנו עושים בפעילות שלנו שמתרחשת אגב במרכזים ממש בקמפוסים מובילים באוניברסיטאות ברחבי העולם, אתם מאוד מוזמנים להיכנס ללינק שכבר שמתי מתחת לפוסט של הלייב הזה, ולקרוא שם עוד, אפשר גם להירשם אחרי זה, להצטרף אלינו, ואז בכלל נהיה מעודכנים על כל הפעילות. אני גם רוצה להגיד לכם שאנחנו מקליטים את הוובינר הזה, ומה שזה אומר מבחינתכם, זה אומר שברגע שנסיים את המפגש הערב, בעוד כשעה וקצת, אתם תוכלו בעצם לחזור ולצפות בחלקים שלו ממש כאן בפייסבוק. בהמשך הוובינר הזה גם יעלה לארכיון באתר שלנו, ואנחנו גם נשים את זה ביוטיוב. אז בקיצור, אם מפספסים איזה קטע, רוצים לשמוע משהו שהדוברות שלנו היום מספרו עליו שוב פעם, זה מאוד אפשרי. אז הערב, כמו שגם אמרתי ככה לפני כמה דקות למצטרפים שכבר היו איתנו ממש עלינו ללייב, אנחנו במפגש מסדרת מהאקדמיה לתעשייה. זו סדרת מפגשים שאנחנו עושים במיוחד בשבילכם, שבה אנחנו מכירים קצת כל מיני אנשים, באמת עשו את המסלול האקדמי שרובכם עושים כרגע, ולקחו איזשהו שיפט, עברו לתחום באיזשהו סטארט-אפ לצורך העניין, הקימו חברה, הצטרפו לצוות של PhDs בחברה. והיום אנחנו מאוד מאוד שמחים לארח כאן באמת את דוקטור יסמין רביד ואת דוקטור דריה פלדמן, שמגיעות אלינו מחברת נוקוטק, שזו חברת פודטק שמייצרת תחליף חלבון דש שעשוי מתפטיר פטריה, שזה למי שלא יודע, השורשים של הפטריה. אז אני לא רוצה לספר ככה על הטכנולוגיה שלהם, אם ירצו להרחיב אז הם ירחיבו, אבל אני רוצה לספר קצת על הדוברות שלנו הערב באמת בשביל שתשמעו טיפה על המסלול שלהם. אז קודם כל, דוקטור יסמין רביד היא מנכ"לית החברה. יש לה תואר ראשון במדעי התזונה ודוקטורט במדעי הצמח מאוניברסיטה העברית. והיא הקימה את החברה במעשה במהלך הדוקטורט שלה, ביחד עם הדוברת השנייה, דוקטור דריה פלדמן, שהיא סמנכ"ל הטכנולוגיה של החברה. דוקטור פלדמן השלימה דוקטורט במיקרוביולוגיה באוניברסיטה העברית, והיא חוקרת גדילה והתפתחות של תפטיר פטריות בעשור האחרון. חוץ מזה היא גם קיבלה פרסים רבים על מחקריה, והידע שצברה הוביל באמת למה שקינוקוטק עוסקים בו היום, בזמן כשהיא למדה את כבר פוסט-דוקטורט. אז באמת היום אנחנו, כמו שאמרתי, במפגש מהאקדמיה לתעשייה, ומה שזה אומר גם מבחינתנו ובעיקר מבחינתכם, זה שמאוד מאוד כדאי לשאול שאלות. למה כדאי לשאול שאלות? קודם כל בגלל שאנחנו יודעים שהרבה אנשים באמת, אם זה אחרי דוקטורט, אם זה תוך כדי הפוסט-דוקטורט, מתחילים לחשוב על כל מיני אופציות לעתיד, אז באמת זה ההזדמנות שלכם לדבר ככה באמת בצורה הכי בלתי אמצעית עם אנשים שכבר עשו את זה, עשו איזשהו מעבר, יכולים להבין אתכם הכי טוב וגם להנחות אתכם בצורה מעניינת או לתת לכם פשוט איזו פרספקטיבה שפחות אולי נחשפתם אליה. אז באמת אתם, אני רק אגיד למי שפחות מכיר או למי שלא זוכר, אנחנו משאירים שאלות על הוובינר הזה בעצם מתחת לוידאו, יש לנו אפשרות להגיב דרך הפייסבוק, אם יש איזושהי בעיה, אפשר גם לשלוח בפרטי לעמוד שלנו, אנחנו קוראים, זאת אומרת, אני קוראת גם את ההודעות שמשאירים בפרטי, אם אתם בוואטסאפ, אפשר גם להשאיר בוואטסאפ, ואני אעביר את השאלות כמה שיותר מהר הערב, אז באמת, בלי להתבייש, בלי לסנן, תשאירו שאלות, אנחנו נחכה לשאלות שלכם. אז באמת, דוקטור יסמין רביד ודוקטור דריה פלדמן, אתם מוזמנות לקחת את הבמה, ולהתחיל לספר לנו על עצמכם ועל המסלול שלכם ועל החברה. יכולה גם לפתוח את המיוט בהזדמנות הזו. אחלה, תודה על ההצגה הנהדרת. בשמחה. זה באמת כיף על ההזדמנות לעמוד פה ולהציג על עצמנו ועל החברה שלנו. עדיין קצת מוזר לי אפילו אחרי שנה של קורונה וזומים באמת להעביר הרצאות מול עצמי מול המסך, אבל זה באמת גם אני וגם דריה של אורך ההרצאה, אני גם אקרא לה דשה, כי זה השם למעשה הרשמי שלה. אני אשמח אם באמת תציפו שאלות וגם לענות, כי באמת שנרגיש יותר קשר אליכם, זה יהיה ממש כיף. אז באמת נספר לכם עלינו, איך הגענו להקים את החברה שלנו ביחד, וקצת על מה שאנחנו עושות.
בעצם, כמו שהציגה, אנחנו מייצרות איזשהו מוצר שהוא עשיר בחלבון, סוג של מזון העתיד, על ידי שימוש בפרמנטציה וגידול תפתיר של פטריה, שבאמת המטרה היא לייצר משהו סופר בריא וסופר גם אקולוגי. אז רגע, מצגת שלא בקטע של להגיב לי, הנה, היא הגיבה. אז באמת השאלה שאני חושבת שמעסיקה בטח המון אנשים במדע והעסיקה אותנו לאורך הדוקטורט שלנו דרך המיקרוביולוגיה ושלי במדעי הצמח, זה כל נושא של איך באמת מאכילים את אוכלוסיית העולם עוד 20-30 שנה. ומי שבאמת נמצא במדע הוא צריך שיסבירו לו יותר מדי כמה אנחנו מנצלים לרעה את משאבי הפלנטה וכמה הדרך שבה אנחנו מייצרים מזון ומתנהלים כיום היא לא דרך שהיא אקולוגית והיא לא מסוגלת להמשיך ולתמוך בנו לאורך הגדילה של האוכלוסייה בקצב מאוד מסיבי ובעיקר הגדילה בצריכה של מזון מהחי. כי באמת זה ידוע שחלקים מאוד משמעותיים מהגזי חממה ומהשימוש באדמות ובמים נקיים שלנו הולכים לראייה ובעצם להאכלה של מזון מן החי. המשמעות של אכילה של בשר בקר נגיד זה משמעות אקולוגית שהיא מאוד מאוד משמעותית. והחישובים מראים שאם אנחנו נרצה להמשיך להכיל את העולם ב-2050 בתזונה כמו שאנחנו אוכלים אותה היום, אנחנו בעצם נצטרך 1.5 פלנטות כדי להכיל את כל כמות האוכלוסייה הזאת. זאת אומרת, משהו שבוודאות יודעים שאי אפשר להמשיך ולקיים אותו. אנחנו חייבים להשתנות, זה קשה לשנות מה שאנחנו אוכלים, זה משהו שהוא מאוד כזה בבטן שלנו, ואוכל מבית אמא, וזה קשה לאנשים כאילו שאומרים להם, אתם צריכים לשנות מה שאתם אוכלים, אבל זה ברור לכולם שחייבים להשתנות. אחרת אנחנו פשוט, אני לא יודעת מה אנחנו נשאיר פה על הילדים כאילו שבאים אחרינו, ומה הם יוכלו לאכול כאילו עם כמות האוכלוסייה שלי פה ב-2050. וזה באמת הדבר העיקרי שדחף אותנו ליצור את החברה ולחפש משהו חדש, ויהיה הרבה יותר אקולוגי, שיוכל לענות על הצורך התזונתי של אנשים. וזה בעצם הוביל אותי למשימה של החברה, שבאמת רצינו לייצר משהו שיהיה סופר בריא עבור אנשים, שיהיה סופר בריא עבור הפלנטה, סופר סוסטיינבילית, וגם עושה את זה בצורה שהיא טבעית. זאת אומרת, לא ליצור מוצרים שהם אובר מעובדים, אבל כן להגיע לטעם ולמרקם שצרכנים מחפשים, כי בסופו של דבר זה אוכל. זה לא יהיה טעים, אף אחד לא יקנה את זה, אף אחד לא יאכל, החברה נסגרת, לא יצרנו שום אימפקט. כאילו זה ברור לחלוטין שהדבר הראשון שמדברים על אוכל, זה צריך להיות טעים, אחרת, כאילו, שום דבר אחר לא משנה. אז זה באמת הצוות שלנו. אני ודשה והדר, אנחנו המייסדות של החברה. אנחנו שתינו נפגשנו במסגרת תוכנית יזמות של האוניברסיטה העברית, בעצם האוניברסיטה היא זאת שממש שיתחה אותנו ביחד לקבוצה אחת, ומי שם הקמה את החברה, ואתמור גייסנו לפני חצי שנה לחברה. מאחר ודשה היא בעצם האינבנטור של הרעיון, והיא כאילו התחילה כבר לחשוב על זה תוך כדי הפוסט-דוקטורט שלה, ואני הצטרפתי שכבר היה רעיון קיים, אז אני אתן לה להתחיל את הסיפור, ואני אצטרף אחר כך, אחרי שתספר איך היא עלתה על הרעיון, וקצת איך היא התחילה את זה. היי, אני דריה דשה. בגדול, אצלי לפחות במסע האישי שלי, זה כשסיימתי את הדוקטורט, באתי כזה להגיש אותו, הבנתי שאני צריכה לחשוב מה אני עושה. אז כמובן, פשוט שפחות או יותר בטח הקהל פה יודע למה אני מתכוונת, יש את המסלול הטבעי, בוא תשאר, תעשה פוסט בחול, תלך למסע אקדמי, אולי תעשה פוסט בארץ, אגב, אנשים מצלת, החתולה פה שלי, החליטה שהיא פותחת מדיעות. או לעשות פוסט בחו"ל, לחפש מסע אקדמית, אולי לעשות פוסט בארץ, אולי לצאת לתעשייה, ואני חייבת לדעת שלא כל כך קסם לי לעשות פוסט בחו"ל, לפחות לא עבודה תקופה, גם 3 ילדים, לא הייתי ברור שזה, ומאוד אהבתי מדע, ואני בן אדם שמאוד אוהב איכות הסביבה. ופתאום גיליתי שבזמן שהייתי באקדמיה, העולם הזה נוצר ממשהו חדש שנקרא פודטק. לפני 2 זה הרבה פחות, היום שאני אומרת, אני עושה משהו של הזון של העתיד, פודטק, אז אנשים ישר מבינים על מה אני מדברת, לפני 2 זה היה כזה פתאום ראיתי במודעות דרשים כזה, פתאום צריך דוקטורים לכל מיני חברות כאלה שמתעסקות במזון, אני בתור ראשון שלי גם טכנולוגית מזון, אז פתאום זה דיבר לי, וואו, אני יכולה לחבר את כל הדברים האלה, את כל האהבה שלי למדע, כל העניין הזה של האוכל, ואני גם טבעונית, אני טבעונית איזה, לא יודעת, משהו כמו 8-9 אולי שנים, אני צמחונית למעלה משני עשורים, אז בכלל ברור לי שהאימפקט של אוכל שהוא
צמחוני וטבעוני, הוא מאוד מאוד גדול על האקולוגיה, וזה שני דברים שמאוד מפרעו לי. ובגדול, אז חיפשתי את עצמי, חיפשתי עבודות, חיפשתי את זה, ובמקום מסוים אמרתי, זה או שאני מבטרת הרבה על מה שלמדתי, אבל כל הרגע המאוד מאוד נרחב שחשתי באקדמיה, בכל מה שקשור לפטריות, שאני מאוד אוהבת מיקרוביולוגיה, אני חושבת שזה מקום ממש ממש מדהים, או שאני הולכת ואני עושה איזושהי עצבה, אולי גם בתחום של פודטק, אבל מבטרת על זה. באותו זמן בארץ אני חייבת להודות, והמצב ממש השתנה אגב, יש לציין, לא הייתה שום חברה שעשתה שום דבר עם פטריות. לא היה שום דבר, לא היה שמרים, לא היה פטריות, לא בתחום הזה, כולם עשו מה שנקרא קלינית, בשר שמתורבת בתרביות, בטח שמעתם על זה איפשהו בחדשות, תמיד זה מגיע כזה גם להתנות. אז אמרתי, אוקיי, אם אין, ואף אחד לא רוצה להקים, ובאותו רגע זה היה נשמע לי כמו רגע מופרך, אולי נעשה עם זה משהו. ככה בעצם באותו רגע לחלוטין, כשהחלטתי שעושים, פרסמו ממועדון היזמות בפקולטה, הפקולטק, פקולטה חקלאות ברחובות של אוניברסיטה העברית. יש שם מועדון יזמות מאוד פעיל, במיוחד בשנתיים האחרונות. פרסמו, אנחנו פותחים תוכנית באקסלטור, איך פותחים רעיון, זה, עושים מיונים, בואו תבואו, ובאתי. זה לא היה ממש מגובש, אבל אמרתי, ניקח פטריות, נעשה מזה אוכל, שזה המון פוטנציאל, משהו שלאורך ההיסטוריה עושים אוכל מפטריות. יש חברות שעושות את זה. מה שהתגלשתי בשנתיים האחרונות, זאת לא רק הייתה המחשבה שלי, אבל וכמה עוד ועוד סטארט-אפים בנושאים האלה, אבל זה לחלוטין ככה קרה. בתוך התוכנית עצמה, כאילו שיתחו אותנו מסנים ואדם, עבדנו מאוד מאוד טוב ביחד, ראינו שיש פוטנציאל לדבר הזה, וכשהתוכנית נגמרה כמה חודשים אחרי, החלטנו שאנחנו פחות ומגייסות כסף. כן, אני חושבת שאני יכולה באמת להצטרף כאילו מהחלק שלי ולהגיד שאני הייתי לקראת סיום הדוקטורט, כאילו זה כבר היה ברור שרואים את סוף הדוקטורט באופק, וכבר כולם התחילו לשאול אותי מה את עושה כאילו אחרי הדוקטורט, אבל באמת שלא היה לי שמץ של מושג. אני כן כבר די הייתי סגורה כמו דשה שכאילו פוסט זה לא הכיוון שלי, אני לא חושבת שהייתי חוקרת מבריקה במיוחד, וזה לא גדולה, כאילו זה כבר באמת הגעתי למקום שבו האקדמיה הגיעה למיצוי מבחינתי, ולא כבר לא התלהבתי מזה, ורציתי לגמרי ללכת לכיוונים אחרים, אלא משהו אחר, באמת הכיוון כאילו הכי אובי עושה נראה פשוט להסתדר בתעשייה, אבל גם באמת שלא הכרתי שום דבר, כאילו, אני בטוחה שהרבה מכם מכירים את הרגשה שכשאתם בתוך הדוקטורט, אתם כאילו על הדוקטורט ועל המחקר והמנחה כל דבר שכאילו הוא טיפה ימינה וטיפה שמאלה, אז זה בזבוז זמן מוחלט מבחינתו, ובאמת זה קשה, כי אתה מגיע לסוף הדוקטורט שאין לך מושג כאילו מה יש שם בחוץ, וכאילו לך תמצא את עצמך כאילו עכשיו כאילו מה לעשות. ואז דווקא אצלי מה שדחף את זה, זה שהגיע למעבדה שלי מישהי חדשה, שהייתה מאוד מוכוונת על זה שהיא הולכת לכיוון של יזמות, והיא כמובן אמרה, אני עושה דוקטורט, ואז אני הולכת לעשות איזשהו מיזם, אני אקים חברה, כאילו הייתה מאוד מאוד על זה, וכאילו פתאום זה היה נראה לי כזה מלהיב, כאילו וואי, יזמות, בחיים לא חשבתי על זה, אבל וואו, זה נשמע מעניין. ובערך בשלב הזה באמת פתחו את התוכנית הראשונה של הפרקסלרטור, של מועדון היזמות בפקולטה, והיא כאילו גם עודדה אותי, כאילו אמרה, יסמין, זה מעניין אותך, תקראת הסוף, כאילו, תרשמי, מה אכפת לך? תלמדי, וזה גם מה שכמובן אמרתי, כאילו, אמרתי, טוב, נו, אני אבזבז קצת זמן וזה, אבל אני אלמד, אני כאילו אבין מה זה, ואולי אני גם אצור קצת קשרים, שכשאני אצא מהדוקטורט, כאילו, יהיה לי למי לפנות בקשר לעבודה, זה כאילו היה הכיוון. ואני זוכרת באמת, כאילו, את היום הראשון של התוכנית אקסלרטור, והגעתי, וכאילו, באמת פרסמו את זה ככה שאפשר היה להגיע עם רעיון או בלי רעיון, ואני באמת הגעתי כאילו לחלוטין בלי רעיון, אמרתי, וואלה, אין לי רעיונות, וגם המנחה שלי אמר לי, כאילו, יסמין, מה הקשר הזה, בעינם שיש לו רעיונות? אמרתי לו, לא, אין לי רעיון, אבל אני יודעת שאני בעינם שמסוגל לדחוף פרויקטים, וכאילו, אני רואה שמישהו אחר, ואני אדחוף אותו. באמת הגענו לפגישה הראשונה, ואני זוכרת שאלה שהגיעו עם רעיון, שדע שהייתה ביניהם הציגו את הרעיון שלהם, ובאמת, אני זוכרת, זה היה כאילו סופר לא מגובש, כאילו דע שכזה אמרה, כן, ופטריות, ואני אכיל משהו ולאכול, ונראה לי הפגישה הזאת היא הפגישה אחת שלאחר מכן, היא גם הביאה איזושהי מין צנצנת קפה, וזה משהו שצף בפנים על מצה של אלבי נוזלי, ואמרה, כן, זה מה שגידלתי, ובן זוגי כבר אכל את זה, והוא עדיין בחיים, אז POC. ו...
ובאמת התחלנו כזה לעבוד על הרעיון יחד עם הדר, והיה איתנו בצוות בזמנו עוד שני אנשים, ותוך כדי התוכנית כאילו שהייתה מספר חודשים, גם שלושתנו הבנו שזה מעניין אותנו, הבנו שאנחנו עומדות טוב ביחד, באמת ראינו פה את הניצנים של ההתחלה של מה שבהמשך יהפוך לצונמי של עניין לגבי כאילו פה התחום של חלבון אלטרנטיבי והתחום של פרמנטציה, וכאילו בסוף התוכנית אמרנו, יאללה, כאילו זה עובד, גם הגשנו כמה תחרויות של סטארט-אפים, ובאמת כאילו זכינו, שראינו שיש פה משהו שכאילו עובד, שיש לו כאילו תוכן, ועשינו את הקפיצה הזאת שבו אמרנו, אוקיי, אנחנו רוצות לעשות את החברה, אנחנו שמות את הכסף שלנו מהבית עבור כאילו עורכי דין and what's not בשביל כאילו לעשות את זה, בשלב הזה בערך שני השותפים הנוספים שהיו לנו נפלו, כי כאילו המחויבות הכספית הייתה יותר מדי גדולה בשבילם, ובאמת זה בעיניי דרך אגב עשה לנו מאוד טוב לראות אם מישהו רציני מספיק, הוא מוכן לשים את הכסף. ונשאר משלושתנו, ואני אספר לכם כאילו גם בחלק בהמשך בדיוק איך הלך הפיתוח, אבל באמת לקח לנו עוד בערך שנה למצוא את המשקיע הראשון, שהיה מוכן לשים את ה-pre-seed round, במקביל קיבלנו כסף מרשות החדשנות, שדרך אגב, באמת רשות החדשנות זה כלי מדהים שיש בארץ, הם מממנים תוכניות החל משלבים סופר סופר ראשונים של רק רעיון, ועד לשלבים סופר מתקדמים של להתחיל כאילו סקייל גדול מאוד של ייצור, של ייצור ושל ייצור החוצה של כאילו מוצרים, וזה משהו שבעיניי מטורף כאילו שיש בארץ התמיכה שיש כאילו באמת ביזמויות היתר של חדשנות. וזהו, ואני אמשיך וכאילו נדבר על זה עוד אחר כך על המסלול האישי, ואם כמובן יש שאלות אז תגישו חופשי לשלוח, אנחנו נשמח לענות. שוב פעם המצגת שלי לא עובדת לי, אבל תכף תעבוד. הנה, זזה. אז בעצם מה שאני ודשה והדר ראינו כשהסתכלנו על השוק זה שיש המון המון ביקוש למזון שהוא מהצומח, וכמו שאמרתי הביקוש הזה רק עלה כאילו בטירוף, והתקופת קורונה עוד יותר העלתה את זה, כי אנשים מחפשים לאכול בריא יותר, מחפשים לאכול אקולוגי יותר, וראו בכל הסקטורים שכל הפלנט בייס צמח בצורה מטורפת, הרבה יותר לעומת המקבילות שלו, חלב צמחי עלה כאילו כפול ארבע מהכמות מקורות שעלה בחלב רגיל. באמת, המבורגרים מהצומח עלו בכמות שכפול שתיים לעומת הלב שלו מחירות של המבורגרים רגילים, אז כאילו בכל הסקטורים הראו שאת הצמיחה שלי סופר עלתה. אבל בעצם כל החברות שנכנסו לתחום והמוצרים שיצאו על המדף, ראינו שכדי לקחת את החומר הגלם הצמחי הזה, שזה בדרך כלל קטניות, כי איפה יש לנו הרבה חלבונים במוצרים מן הצומח, זה קטניות. ובשביל להביא אותו למרקמים והטעמים שהצרכן מחפש, שזה בדרך כלל דברים שבאמת מזכירים לו מוצרים מן החי, ומדמים מוצרים מן החי, אנחנו קוראים לזה כל מיני meat analogs, בעצם הם היו צריכים לקחת את החומר הצמחי ולהעביר אותו תהליכי עיבוד מאוד מאוד אגרסיביים. שזה אומר כל מיני תהליכי טקסטוריזציה פיזיים של אקסטרודרים ותהליכים כימיים של מיצוי חלבון החוצה, בסוג שלקחו את החומר גלם הטבעי הזה וממש פירקו אותו לזיקוק חלבון וזיקוק של המילן וזיקוק שומן, ואז הרכיבו את זה מחדש למה שקוראים לו לפעמים פרנקנפוד, שזה כאילו מין משהו כזה שחיברת מחדש, הכי הכי רחוק אפשר ממוצר טבעי, ובאמת משהו שלא רק שהוא נהיה גם מאוד יקר בגלל התהליכי עיבוד המסיביים האלה, הוא גם נוכל לא להתרחק למקום הבריא. זאת אומרת, זה לא משהו שדשה בתור טבעונית אתה רוצה לאכול אותו על בסיס יומיומי, לא משהו שאני רוצה להכיר את הילדים שלי על בסיס יומיומי. ומה שאנחנו רצינו לעשות זה לקחת צעד אחורה, לחזור לחומר הצמחי המקורי הזה של הקטניות, שהוא בפני עצמו סופר פוד, כי הוא סופר בריא, ולהשתמש בתהליכים ביולוגיים, במקום בתהליכים כימיים ופיזיקליים, תהליך ביולוגי של הפרמנטציה, על מנת ליצור את המרקם והטעם שצרכנים מחפשים, שזה טעם אומאמי ישיר, שמאוד קשה להגיע אליו בחומר צמחי, מרקם שהוא מרקם סיבי, באמת מדמה כאילו מוצרים מן החי, אבל תוך כדי שאנחנו יוצרות את המרקמים והטעמים האלה, לא להביא לירידה בערך התזונתי, אלא להפך. הפרמנטציה, לא רק שהיא לא גורעת מהערך התזונתי, היא משפרת אותו, כי בעצם מעלה כמות חלבון ומוסיפה עוד המון ערכים תזונתיים.
אז זה בעצם היה החזון שהיה לנו בראש שהקמנו את החברה, וזה המוצרים שאנחנו מכוונות כאילו להביא לשוק. אז באמת הסוד הקסם והדרך שבה אנחנו עושות את זה, זה על ידי רתימת הכוח המדהים שיש לפרמנטציה של פטריות. אנחנו יודעים שהפטריות זה ממלכה בפני עצמה, אפילו שנוטים לשייך אותה לממלכת הצומח. ואני אביא לדשה שזה בעצם תחום התמחות שלה ומה שהיא חוקרת, לספר עוד כאילו איך אנחנו באמת רותמות את הטרנספורמציה הזאת בשביל ליצור את המוצרים שלנו. אז במקרה הזה באמת כאילו פטריות הם אוקריוטים, אבל הם ממלכה נפרדת. הרבה פעמים באמת גם לאורך ההיסטוריה היו משכים אותם לצמחים, והרבה אנשים גם תשאלו אותם, והם לא ביולוגים, תשאלו אותם מה זה פטריה, ותראה, צמח. זאת אומרת, ההבנה הזאת שזה בכלל משהו מאוד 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 שונה, היא קצת לפעמים ככה ביומיום שלנו, היא לא משהו שנמצא. ולמה זה בעצם משנה לנו כאילו אם אנחנו רוצים ליצור מזון? כי הפטריה היא בעצם, למרות שהיא דומה אולי יותר דומה לצמח, אבל למעשה היא במבנה שלה, במבנה המולקולרי שלה, במבנה של החלבונים שלה, והרבה מהמבנים של התפקודים שלה, יותר דומה לבעלי חיים. זאת אומרת, הרכב החלבונים שלה הוא הרבה יותר דומה להרכב חלבונים מן חי, שזה משהו שכשאנחנו מסתכלים מבחינה תזונתית, זה משהו שמאוד מאוד מאוד מעניין אותנו, כי אנחנו רוצים בעצם שהמזון שלנו יכין את כל חומצות האמינו החיוניות, מה שנקרא, חלבון מלא. אז בעולם הזה של חלבונים מלחי, אז יש לנו בעצם מעל 350 מיליון של סוגים שונים של פטריות, כשאחוזים ממש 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 בודדים, אנחנו משתמשים בהם בתעשייה. אני לא מדברת רק על תעשייה של מזון, אלא בכלל בתעשיית הביוטכנולוגיה, שם דווקא השימוש הוא הרבה יותר נרחב. כשאנחנו כן מסתכלים על מזון, אז מזון הפטריות זה משהו שלאורך השנים נעשה המון, כשאנחנו מדברים על סיסה, אנחנו מדברים גם על לחם שיש לנו בבית, אנחנו מדברים על יין, לחם ויין שעוד במצרים, הלחם לפחות במצרים העתיקה כנעוצה, זה הכל תהליכים של סיסה, של שמרים שבזמנו שמרי פרל, היום אנחנו עושים את זה בדרך כלל בתהליכים יותר ככה מוגדרים, הגבינות הכחולות שיש לנו זה גם סיסה, זה כל המיסו והסויה שלנו, זה הכל תהליכי תסיסה של פטריות, גם פטריות חוטיות. אז באופן כללי, גם אותן פטריות שאנחנו אוכלים, אם זה בסלט או לפיצה, או ככה ממי שאוהב, או בתוך הסושי, אז הן גם בעצם פטריות, אבל הן פטריות כובע, ומשהו נקרא משהו, פטריות מאוד מסגנון, חלק מאוד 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 קטן במגוון הרחב הזה. ומה שאנחנו מאמינים בו בחברה, וככה אנחנו רואים עוד ועוד ועוד אנשים שמצורפים לחזון הזה, זה שזה המקום הבא לחפש בו הרבה מהפתרונות שקשורים לעולם המזון. יש שם המון מינים, המון דברים של שורך, הרכב החלבונים מצוין, זה אורגנים שגדל מאוד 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 מהר, אנחנו אומרים הרבה יותר מהר מצמח, והמון דברים מופנים שאפשר לעשות איתו. אז אנחנו באמת רוצים לקחת את זה ולהמשיך עם זה הלאה. אז מה שמייחד אותנו, ויש עוד חברות וסטארט-אפים ומעבדות שחוקרות את הדברים עליהם מאוד לעומק, ובאמת שחולקות איתנו את החזון, אבל מה שספציפית בטכנולוגיה שלנו, מה אנחנו עושים, אנחנו לוקחים, בעצם פיתחנו איזושהי פלטפורמת גידול, משהו שאנחנו יכולים לקחת סוגים שונים של פטריות, פטריות שבמקום פטריות שנועדו לצריכת בני אדם, שהן פטריות מאכל, או כאלה שהן מאוד קרובות לפטריות מאכל, ככה כאילו זה יותר עניינים של אחד הדברים אולי בשוני אגב מהאקדמיה, כשאנחנו מדברים על תעשייה שכן נעשה ליצור מוצר, אז יש עוד אלמנטים שנכנסים, במקום שלנו כל מיני ענייני רגולציה, אם זה בארצות הברית, באירופה או בארץ, שהם הרבה יותר קשים למינים שהם אולי חדשים יותר למזון, מאשר מינים שככה יש איתם איזושהי היסטוריית שימוש, אז זה גם משהו שהוא נדבך מאוד מאוד שונה מהאקדמיה לתעשייה, לפחות בתחום המזון. במקרה שלנו אנחנו לוקחים פטריות, ואנחנו מגדלים אותן על תערובת בדרך של קטניות או דגנים, הרבה מזה זה בעצם קטניות, לוקחים תפתיר, תפתיר זה בעצם כמו מבנה דמוי שורשים של הפטריה, שאנחנו מדברים על פטריות חוטיות, לא פטריות שהן כמו שמרים שלא יודעות זה, אלא ממש עצות קורים, כמו שהקורים שאותם בנויים הגופי פרי, אותם השמפיניון שאנחנו קונים, או השיטאקי, אבל זה גם מה שגדל מתחת לאדמה, וגם מה שגדל כאילו כשאנחנו משהו מתקלקל לנו, ואנחנו רואים ממש משהו כזה, אז זה בעצם הקורים
של הפיתיה, אנחנו נותנים לתפתיר לגדול ביחד עם הקדמיות, עד שאנחנו מקבלים משהו אחר לגמרי, התפתיר בעצם אוחז ועוטף את אותם הקדמיות, נותן בעצם מרקם לכל הדבר הזה, משנה את הרכב התזונתי. בעצם התפתיר או הפיתיה עצמה גדלה, על מה היא גדלה? היא בעצם גדלה למצע. המצע שלנו זה הקדמיה, היא מעכלת אותו, משנה אותו, משפרת אותו מהבחינה התזונתית, ויוצרת מרקם וטעמים אחרים לחלוטין. וכשאנחנו מדברים, ושוב, זה דוגמה ספציפית על אחת הפיתיות שאנחנו עובדים איתן, נגיד, אחד הדברים שקורים, אנחנו מעלים ב-35% את אחוז החלבון. כשאנחנו מלכתחילה מתחילים עם אחוזי חלבון מאוד מאוד יפים, כי אנחנו מדברים על קדמיות, למשל בעדשים אנחנו מדברים על נגיד על 25% שהוא חלבון, אז אנחנו מגיעים ל-35% או 40% על בסיס משקל יבש. אנחנו גם מאוד מאוד מקטינים ב-30% ואף יותר את כמות הפחמימות. בעצם הפיתיה צורכת את אותן פחמימות בשביל לבנות את הגוף שלה, צורכת אותן בשביל לקבל את האנרגיה, ובעצם מורידה לנו את אחוז הפחמימות, שבעצם מוריד גם בסופו של דבר את הערך הגליקמי, מאפשר לנו לצרוך פחות פחמימות. גם אם תשאלו אנשים מה יותר טוב לאכול חלבונים ופחמימות, אני אגיד לכם ברור שלאכול חלבונים. אז למרות שקדמיות בעצמן נתפסות כי הן בעצם סופר פוד, הן מזון מאוד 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 בריא, הרבה אנשים עדיין מסתכלים על האחוזים הלא מבוטלים של הפחמימות שנמצאות שם, ובאמת בדיאטות מסוימות כמו הקטו למיניהם והפלאו, הם מאוד נמנעים מקדמיות בגלל הסיבות האלה. בסופו של דבר אנחנו באמת מעלים לא רק את כמות החלבון, האיכות של החלבון שלנו מאוד מאוד עולה. אנחנו מגיעים אם למשל אחד מציין לנו את החלבון הכי מלא, שזה חלבון של ביצה, אז אנחנו מגיעים ל-0.9 כמעט, כש-0.5 יציין לנו את אותו החלבון המקורי מהדשים, ומקבלים מרקם אחר לחלוטין. קשה קצת לתאר אותו, הוא מרקם חדש, הוא מאוד נעים בפה, יש לו בעצם התנגדות, קוראים לתעשיית המזון בית, אתה צריך לנגוס, לא מין דייסה כזאת של קטניות שבדרך כלל מה שקורה בבישול, ואנחנו מקבלים טעמים ברומות שונים. אז זה מה שקורה מהבחינה הזאת של השינויים. אחד הדברים שהסתכלנו עליהם ממש ממש מההתחלה, ושוב זה מאוד שונה כשאנחנו מדברים באקדמיה לתעשייה, כשאתה באקדמיה אז מעניין אותך מאוד, אגב לי עדיין קשה עם זה, כן? כאילו המעברים החדים האלה בין להסתכל במיקרו, להסתכל במקרו, הם מאוד מאוד קשים ידיים, ואחד הדברים במעבר לתעשייה, זה באמת מוכרח אותך להסתכל על המקרו מאוד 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 מהר. זאת אומרת, אתה לא רק חושב עכשיו על איך אתה עושה את הניסוי הקטן במבחינה, אלא אתה כבר חושב על לא יודעת, במקום 10 ml, אתה כבר חושב ישר גם על 2 ליטר, ואיך אתה מתרגם את זה למשהו של 10 ליטר בגידול. אז במקרה שלנו אנחנו רואים על פרמנטציה שהיא סוליד סטייט, היא לא דורשת פרמנטורים, היא לא דורשת את המפלצות האלה שיש לנו הרבה פעמים בתעשיית התרופות, וגם בתעשיית המזון, שהם מאוד יקרים, קשים מאוד לטיפול, אנחנו מדברים על סוליד סטייט פרמנטיישן, מאוד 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 זול, זה משהו שהנחה אותנו, ממש כשהתחלתי ממש עם הרעיון הראשוני, היה לי ברור שקודם כל שם המומחיות שלי, ונגיד זה, אני הרבה יותר מבינה סוליד סטייט מאשר ליקוויד, אני פחות מבינה בפרמנטורים, תמיד עבדתי על מוצאים שהם מוצקים, חוצים מוצקים בניסויים שלי, אז ידעתי ששם אני מכירה הרבה יותר טוב, אז זה היה יותר לנצל את הידע, וגם כי את המערכות האלה הרבה יותר קל לעבור סקל, לעבור אותם גמלון, לעבור מ-100 גרם ל-2 קילוגרם, זה הרבה יותר פשוט מלעבור מ-100 ליטר ל-2 ליטר. וזה כאילו מבחינה מאוד מאוד, מהמון, מהרבה סיבות שקשורות ככה לכל דברים של המטאבוליזם, והמעבר בין שתי היחידות. ומה שעוד נחמד בסוליד סטייט פרמנטיישן, שגם אם חושבים מההתחלה, מהשלב הראשון, איך יגדל הסקייל-אפ שלנו, איך יגדל בעצם הדבר הגדול הזה, אז אנחנו כבר יכולים ככה לחשוב על זה, זה קשה, אבל תמיד אפשר לקחת ולהישאר, והמעברים הם בדרך כלל הרבה יותר פשוטים, הרבה יותר זולים, כי בכל זאת מדובר בתעשייה, במיוחד באוכל שהרווחים הם לא גבולים, זה לא תעשיית התרופות, בסופו של דבר מישהו צריך שתהיה לו את האפשרות לקנות את מה שאנחנו מייצרות. אז מה שאנחנו רואים בעצם מורידות את, בעצם ביחס לפרמנטור, לפרמנטציה שהיא נוזלית, אנחנו מאוד מורידות את העלויות,
ואנחנו לא מבטאות ערכים עצמתיים. ערכים עצמתיים באמת באמת מעולים. אנחנו מדברים על משהו, על ייצור שהוא מה שנקרא הרבה פעמים בגסית, זה אינדור פארמינג, בעצם חדרי גידול כמו סוג של שרק שומרים על טמפרטורה, לא דורשים תנאים מאוד מיוחדים, כשבעצם כל אחד, כל כזאת יחידה, איזשהו מוגש ששומר על כל התנאים שלו בפני עצמו, ואפשרנו לעבור במאוד מאוד מאוד בקלות, שכבר בשלב הזה, כשאנחנו נבנה עוד ככה, פחות משנה את המתקן הפיילוט החצי תעשייתי שלנו, כבר יוכל מהר מאוד לייצר 18 טון בשנה, שבסופו של דבר חלל הגידול שלנו יהיה באמת 4x4 מטר. נכון, יהיה עוד איזה מעבדה שם, חלל ייצור יותר גדול, אבל חדר הגידול שהוא בעצם מגבלת היותר, מגבלת המקום היותר גדולה, באמת תהיה קטנה מאוד מאוד. וזהו, אז המעבר הזה מהקטן לגדול זה משהו שמאוד מאוד חשוב לחשוב עליו, כבר מהשלבים הראשונים. אני חושבת שזה אחד הדברים שאנשים מאוד התחברו, כשסיפרנו את הסיפור שלנו, וניסינו ככה להביא, אם זה להביא משקיעים, אם זה ככה להביא עניין בחברה, אני חושבת שמההתחלה אנשים אהבו את העניין הזה שאנחנו כבר רואות את החזון. זה לא משהו שאנחנו עושים עכשיו במדע ואנחנו לא יודעות. כאילו שכנענו אותם שיש לנו את היכולות ואת הידע לעבור מהקטן לגדול. ועשינו את כל הדברים בדרך. אני לא רוצה להפריע ככה למצגת, באמת יש לנו עדיין זמן, אבל אני כבר אספר לכם שאנחנו מקבלים שאלות, אז ברגע שתרצו לשמוע את השאלות, אני אעביר אותן בשמחה, בקיצור. אז אנחנו בגישה של מה שטוב, אנחנו רוצים באמת לייצר או מוצר או מזון שהוא גם טוב לבני אדם וגם טוב לסביבה. זה באמת אחד מהדברים המאוד מאוד עקרוניים בכל בחירה שאנחנו עושים, אם זה בבחירה של לאן המותג או החברה או איזה סוג של מוצרים אנחנו הולכים לייצר, וגם מה קורה בסקייל, כאילו אנחנו לא נכניס נגיד פלסטיקה לשימוש בתוך תהליך הייצור, דברים שהם חד"פים, חד פעמיים, אלא ממש נסתגל שכמה שיותר אנחנו נוכל, באמת זה יהיה במקרה מאוד מאוד קיצון, נסתכל על זה בדברים שאנחנו יכולים לעשות את זה שוב שוב ושוב את השימוש. בתורמת הגיטר שלנו היא למעשה כמעט זירו וייסט לחלוטין. מונח זירו וייסט אף פעם לא אפס לגמרי, אבל למעשה בגלל שכל חומר הגלם שלנו, המוצא שלנו, זה מה שנכנס לקטניות, בסופו של דבר מלבד עיבודים מסוימים בתוך תהליך הייצור של משהו נפל, משהו אולי פחות היה תקין, הכל נשאר ונשמר בתוך המוצר הסופי, אין לנו עוד משהו שנזרק חוצה, הכל רק נכנס פנימה. למעשה נגיד מקילו אחד של עדשים אנחנו מקבלים 2 קילו מוצר, כי נכנסים עוד מים בתהליך. אנחנו מדברים על בעצם גם גידול בתוך מבנים, אינדור ורטיקל פארמינג, עקרוני, בכל מקום בעולם, איפה שיש חשמל, חיבור למים, אפשר להקים מתקן ייצור מאוד קטן שיכול לייצר בכמויות, כמו שאמרתי, החל מ-18 טון משנה, ומשם זה פשוט להגדיל את חדרי הגידול. צריכת המים מאוד מאוד נמוכה, צריכת חשמל נמוכה, שימוש מאוד באדמה, בעצם אנחנו לא משתמשים, לא מוסיפים הורמונים, לא מוסיפים כל מיני הדברות ואנטיביוטיקות, הכל מאוד מאוד נקי. למעשה כאילו כשאנחנו מדברים על מה האום או UN הגדירו כ... מה ה-Sustainable Development, מה אנחנו מסיימים כדי להגיע לקיימות, אנחנו עומדים בעצם ב5 מקריטריונים שהם הגדירו שזה ממש ממש הרבה. זה באמת משהו שמאוד מנחה אותנו מהכל. באמת, אנחנו רואות את החומר גלם שלנו שיכול להשתלב במגוון מאוד רחב של מוצרים, ממש כמו כל כאילו חומר גלם הכי בסיסי אחר שהוא בין אם הוא animal based או plant based, זאת אומרת זה יכול להחליף גם חזה עוף במנה, גם בשר טחון, גם טופו וגם texturized soy שהרבה פעמים משתמשים. באמת הכיוונים שאנחנו כרגע מכוונות אליהם זה גם לייצר איזשהם מנות מוכנות לאכילה, שבאמת הקינוקו מהווה את מרכז המנה, protein rich ingredient, שסביבו אנחנו בונים כאילו את הרוטבים או התוספות, גם להשתמש בקינוקו בתור פילינג, שזה מה שאנחנו יכולים לקצוץ אותו ולהרבה אותם דבלינים, ובעצם למלות כל דבר שנרצה למלא, בין אם זה דימסם, גיוזה, רביולי, קובות, פלפלים ממולאים, you name it, ואז זה בעצם מקצר
מילוי שהוא גם עשיר בטעם, המרקם שלו הוא מאוד טוב, וכמובן הערכים התזונתיים מאוד גבוהים. וגם בתור סנקס, אנחנו גם מזהות את ההזדמנות צריכה חטיפית כמשהו שאין עוד להיכנס אליו. אנחנו מזהות צורך שיש בחטיפים עשירים בחלבון שהם בריאים ולא באמת מפוצצים באו מלח או סוכר על מנת לנטרל טעמי לוואי שבדרך כלל מגיעים עם אבקות חלבון, בעיקר אבקות חלבון מן הצומח, וזה גם מה שאנחנו בתהליכי פיתוח. ובאמת אנחנו רואות החומר גלם שלנו כי פשוט מתאים לרוב היעדים התזונתיים שאנשים מחפשים היום, בין אם זה באמת אכילה של מזון שנמנע ממוצרים מן החי, אין פה מעורבות של GMO, אפילו שאנחנו יודעים ש-nothing wrong with GMO, אבל אנשים לא רוצים את זה. זה לחלוטין allergen free, אנחנו משתדלות מאוד להימנע מכל דבר שהוא אלרגני, כמו סויה וגלוטן, וכמו שאמרתי, ישיר בחלבון ובערכים תזונתיים נוספים, כמו שדש הרחיבה שסיום תזונתי מאוד ייחודי. אז פה באמת כבר דיברתי שאנחנו קיבלנו הפקה ראשונית מ-JVP, אנחנו השתתפנו בהרבה מאוד תחרויות, קיבלנו סבסוד רשות החדשנות, באמת אני חושבת שהשתתפות בתחרויות זה אחד מהכלים שעזרו לנו מאוד לגדול בשלבים התחלתיים, אני חושבת שזה משהו שהוא מאוד מועיל למה שנקרא first time entrepreneurs, כאילו מי שיוצא מהאקדמיה וזה הרוטריפ הראשון שלו לתוך עולם היזמות, אז כאילו זה מאוד עוזר לתת כלים ולהכווין, גם באמת תחרויות סטארט-אפים וגם אקסלרטורים למיניהם, אז אני לגמרי ממליצה, אפשר לדבר על זה עוד אם מישהו רוצה לשאול על האקסלרטורים ששותפנו בהם, וזהו, אני חושבת שעכשיו אנחנו כזה נפנה באמת לשאלות מן הקהל, נשמח לשמוע מה היו השאלות ולהרחיב עוד בנושאים שמעניינים את הקהל. תודה רבה באמת ככה על המצגת עד עכשיו, מאוד מאוד מעניין ובאמת נשמע מאוד גם מרתק וגם מבטיח, אז באמת אנחנו כבר קיבלנו פה כמות של שאלות שבוא נראה כמה זמן אתם יכולות להרחיב באמת לכיוונים שאנשים שאלו, אז אני אתחיל לפי הסדר שרשמתי. אז קודם כל שאלו שאלה מאוד ישירה, כמה כסף תכלס הייתן צריכות לשים בהתחלה על המיזם הזה? בהתחלה שמנו, סך הכל פענו ביחד, 10,000 שקל, עבור פשוט בעיקר עלות עורכי דין. זה משהו שאני דווקא רוצה להתייחס אליו, לאנשים שכן חושבים לעשות סטארט-אפ, אחד הדברים שמאוד מאוד חשוב, וככה למדנו, כי פשוט דיברנו עם אנשים ורצינו להימנע מהטעות הזאת מהתחילה, זה מאוד חשוב לעשות איזשהו סוג של הסכם מייסדים או מייסדות במקרה שלנו, וזה חייב להיות בליווי משפטי מההתחלה. זאת אומרת, הרבה מהסטארט-אפים שלא עושים את זה בשלבים הראשונים ואומרים, טוב, אנחנו בהתחלה, לא רוצים להשקיע בזה את הכסף, עוד אין לנו משקיעים, הרבה פעמים נכנסות לאיזושהי לולאה מאוד לא טובה, אם זה כי מישהו רוצה לפרוש, או כי פתאום מישהו אחר נכנס, ואיך הוא נכנס לתוך הדינמיקה הזאת, אז הצעה מאוד חמה באמת מכל מי שעובר את זה ומכל זה, זה באמת, גם אם זה הוציא כרגע את ה... כמה אלפי שקלים מהכיס, זה באמת להסדיר את הדבר המשפטי הזה מההתחלה. אני סופר מסכימה, אני חושבת שבאמת זה גם היה הדבר הראשון שכל משקיע שפעם דיברנו איתו חיפש לראות איך נראה הסכם מייסדות שלנו והאם הוא באמת כאילו משהו שעומד ועשינו אותו כמו שצריך. אני באמת חושבת שבאמת 10,000 שקל עושים על עורכי דין, כל אחד שמה 3.5, זה לא בשמיים נראה לי לרובנו, ואני גם באמת חושבת שזה היה כאילו ריאליטי צ'ק טוב עבור שאר חברי הקבוצה, שבשלב הזה החליטו לפרוש. בואו, כאילו אם אתה שם את הכסף, אתה כנראה שאתה מתכוון ברצינות. אז כן, סופר חשוב, כמו שדש אמרה. תודה רבה באמת על הטיפ הזה והפרספקטיבה הזאת. מקווה שזה ענה למי ששאלה את באמת את התשובה שחיפשה. שאלה נוספת שקיבלנו באמת זה איך בדקתם את השוק? אני חושבת שכשהתחלנו ממש ממש בהתחלה, כאילו כשאני עוד התחלתי משהו חיפוש רעיונות, פשוט באמת הכי בסיסי, חיפוש באינטרנט, אתה בודק מה יש, מה קיים, איזה חברות, מהר מאוד אתה, אני חושבת שאתה מאוד מגיע לאיזשהו, בדברים האלה יש אקוסיסטם בדרך כלל, לפחות בפוטק הוא מאוד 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 פעיל,
היום הרבה יותר ממה שהיה לפני שנתיים, אז מאוד קל להבין כאילו מי קיים, מה קיים, לקרוא כתבות, לקרוא בעצם כל מיני ערכות שווקים, סקרי שוק שעושים בנושא, ולדבר עם אנשים, פשוט לדבר עם אנשים, פשוט, ספציפית בפודטק יש גם קהילה מאוד פעילה, באקוסיסטם מאוד פעיל בארץ, פשוט להגיע למיטאפים, לפגוש את האנשים, להבין כאילו מי נגד מי, זה מאוד, זה, וכמובן, כשזה עלה שלב, אז כאילו גם עושים עבודה וגם הולכים יועצים לנושא, אבל עוד בהתחלה זה לגמרי פשוט זמן מחשב וללמוד. כן, אני חושבת גם שבאמת ההשתתפות באקסלרטור במובן הזה נתנה לנו כאילו מאוד יתרון, כי הם ציפתו אותנו למנטורים מהתעשייה, שיכול לתת לנו פידבק כאילו מאוד רלוונטי לשוק לגבי הרעיון, וגם דרכם זה מאוד עזר לנו להבין אם יש התלהבות בנושא או לא, אז כאילו זה אחד מהדברים שהאקסלרטור מאוד תרם לנו. דבר נוסף, אני חושבת זה באמת, כבר ציינתי את זה, אבל תחרויות סטארט-אפים, שתגישו תחרויות, ואם הרעיון הוא מעניין, ישר רואים את זה, כאילו מין, יש התלהבות כאילו לחתוך אותך, ואפילו אם אתה בשלב סופר ראשוני, באמת, הצטטפנו בכמה תחרויות כשהיינו סופר סופר לא מגושלות, אבל ברגע שיש התלהבות מהרעיון, אתה רואה את זה כאילו בפידבק מהאנשים, בדרך כלל באמת השופטים בתחרויות האלה הם תומכים מהתחום, ואתה שומע כאילו שיש התלהבות ויש עניין, אז זה גם משהו שמאוד עוזר את הפידבק. נזכרתי באיזה טיפ קטן שצריך להגיד לגבי השאלה הקודמת, שלא משנה מה אתם מוציאים לפני שקיבלתם את ה-investment הראשון לחברה, תשמרו חשבוניות, כי נורא, כאילו מאוד מקובל שכאשר מקבלים את ההשקעה הראשונה לחברה, אז עושים משהו שנקרא החזר חוב למייסדות, שבו תמורת הצגת חשבוניות, כל מה שהוצאתם לפני זה על החברה, אתם מקבלות אותו בחזרה. אז, אבל צריך לשמור שזה חשבוניות, כי לא ידעו לכם כסף סתם, אם תגידו ששילמתם לזה ולזה. אז תשמרו חשבוניות אם אתם עושים את זה. תודה רבה גם על הטיפים האלה, אתם חברים, ותקחו, take notes מה שנקרא, כי באמת נשמע שיש פה טיפים ממש ראשוניים, אבל גם מאוד חשובים, מאוד קריטיים. אז אני אעבור לשאלה הבאה ברשותכן. בעצם התעניינו פה וגם כתבו לנו, איך נעשית הבקרה על הבטיחות של אכילת התפטיר? אוקיי, אז אני אנסה לענות על נושא הרגולטורי, מה שנקרא, כי בעצם, נכון, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אבל בסופו של דבר, אם זה FDA, אם זה ESPA באירופה, משרד הבריאות בארץ, או בכל מדינה אחרת של אירופה. הם, יש להם את הנהלים שלהם, מה הם מגדירים, איך נעשה הבטיחות. אז יש בעצם שני היבטים, יש איזשהו היבט של האם המזון שאני עושה הוא פתוח לצריכה, האם אין שם פתוגנים שגדלים, לא יודעת, האם בתהליך שלא הכנסתי בכלל גדלה סלמונלה, ואני בעצם עושה פה איזה הרעלה המונית, וזה עניינים של בטיחות, בייצור, וזה משהו אחד, ובכל דבר של מזון יש את עניין הבטיחות. בנושאים רגולטוריים יותר שקשורים למזון שהוא, מה שנקרא, מזון שהוא חדש, שהוא לא ניצח קודם, אז כל אחת מהרשויות ניגשת לזה קצת אחרת, הכי מתירנית במובן הזה זה ארצות הברית, יש שם מה שנקרא גס, שזה בעצם אומרים, זה כנראה בסדר לצריכה, וכשאתה בונה איזשהו תיק, אתה לא בונה אותו לבד, אתה שוכר יועצים שיעשו את זה בשבילך, תמורת סכומים מאוד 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 נעים של כסף, שבעצם הם יודעים לכוון בצורה מאוד רע, איך אתה בעצם מראה, אז עושים נגיד כל מיני בודקים, האם נוצרים כל מיני טוקסינים בתהליך, האם נוצרים ספציפית בפטריות, נגיד אחד החששות, זה משהו ש... טוקסינים שנוצרים על ידי פטריות שנקראים מיקוטוקסינים. אז זה בדרך כלל בתיקים שקשורים באמת לפטריות, זה אישו שעולה הרבה מאוד פעמים, ובדרך כלל אתה צריך ככה להראות גנטיקה של העניין, היכולת שעולה אתה צריך להראות שגנים מסוימים עולים או לא עולים, אז ממש ככה יש להם הנחיות איך כל דבר כזה קורה, צריך להראות שנוצרים כל מיני חומרים טוקסיים, עושים המון זכירות ספרותיות, בסופו של דבר, כי... פטריות חדשות, או בעצם מיקרואורגניזמים חדשים שרוצים להכניס, זה הרבה הרבה יותר קשה, מאשר משהו שיש איזו היסטוריית שימוש, מהסיבה מאוד פשוטה, שבמידה ואין היסטוריית שימוש, צריך גם לעבור לעשות מבחנים טוקסיקולוגיים בעכברים ובחולדות, ושם זה באמת גם המון המון זמן וגם המון כסף, אז גם במקרה שלנו זה אחד הדברים שמאוד הנחה אותנו של כמה שלי מנה להיקלל לקטגוריה שאנחנו חדשים.
ואז אתה בונה איזשהו תיק, דן עם הרשויות מול ה-FDA, ומקבל איזושהי אסמכתה שהמזון שלך בסדר. באירופה זה קצת אחרת, באירופה הם מגדירים מזון חדש, משתמש שאתה צריך להגיש תיק מאוד מאוד נרחב, ולדון איתם בצורה מאוד ארוכה, שיכולה לקחת על פני יותר משנתיים, אם לא יותר, כדי להוציא מן השיום כזה, גם יש לך את כל המידע עליך. זה, הם מגדירים משהו שנקרא novel food, כל דבר שלא נאכל באירופה לפני 97, הם פנתם הוא מזון חדש. זאת אומרת, יכול להיות שבמקום אחר, זאת פטריה שאוכלים בישראל בשנות ה-2000 בכמויות, וכל אחד מאיתנו צורך את זה, לא יודעת, חצי קילו כל יום, מבחינתם לא, 97, זה הקאט-אוף שלהם. ומשרד הבריאות בארץ, פחות או יותר, אין לנו דעה משלנו, אנחנו אומרים או מארצות הברית או מאירופה, עדיף משניהם, ואנחנו נחליט לפי זה. כאילו. אבל כן, יש המון המון טוקסיקולוגיה, המון מחקרים, גם גנטיים, אם צריך לעשות על תאים, צריך לעשות על חולדות, על עכברים, זה דברים שהם מאוד מאוד מקפידים עליהם, זה תהליכים ארוכים ושנעזרים בהמון יועצים. לנו אישית יש 4 יועצי רגולציה שונים. כן. אחד ישראל, אחד אירופה, אחד ארצות הברית, ואחד שמקשרת בין אירופה וארצות הברית לאזרחים. וואו, זה ממש מרשים, 4 יועצים ואחד שמקשרת בין היועצים. לא, אי אפשר להבין, אלה בארצות הברית, היא הרבה יותר זולה מהשאלה איתם, אז עדיף לנו לדבר איתם. וואו. נשמע עבודה דיפלומטית כבר. כן, זה כאילו, מה הם עושים? מצוין, אז באמת גם תודה ככה על המבט לתוך העניין הרגולטורי שבאמת גם נכנס בתחומים האלה. עוד שאלה שאפשר להגיד שקשורה באמת לפיתוח פה של התפתיר ושל התכלס שאתם עושות מהבחינה הזאת, זה שאלו אותנו בעצם, האם אתם לא צריכות להשתמש בהרבה אנטיביוטיקה במצעים? אני אמרתם על זה משהו, אבל אולי באמת לענות על זה יותר. אנחנו לא משתמשות באנטיביוטיקה בכלל. אנחנו נמנעות לחלוטין מאנטיביוטיקה. אוקיי, אז מקווה שאתה... בקיצור, מבחינת מזון, אתה לא יכול לפעול מפגש עם אנטיביוטיקה. אני חושבת שאולי דשע להסביר שבאמת המגשי גידול שלנו תוכננו ככה שהם יכולו לשמור על הסטריליות של מה שגדל בפנים, וזה גם אחד כאילו מהנוהר שאנחנו מתכננות להגיש עליו פטנט נוסף כאילו בהמשך. וכן, ואני מניחה שמי ששאל את זה גם חושב באמת על אולי עניין של בטיחות, אז מגידול של חיידקים בעיקר, אז אנחנו כן משקיעים המון מאמצים בעניין של בטיחות, וכל הזמן לוודא שלא גדלים דברים אחרים, ואנחנו כל הזמן בודקים שלא גדלים פתוגנים וניהול מאוד ברור, בטיחות, גם איכות, אבל בעיקר בנושאים של בטיחות. ושוב, משרדי הבריאות וכל עניין הרגולטוריים, זה אחד הדברים ששמים עליהם המון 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 דקש. אי לכך גם אנחנו בפיתוח שלנו, ופוס כאילו, אנחנו לא רוצים לפגוע מן הסתם או לדעת באנשים שאוכלים, ובאמת הקפדה מאוד רצינית על כל הנושאים האלה. תודה רבה באמת גם על התשובה קצת יותר מורחבת על העניין הזה. שאלו אותנו גם, מה בעצם ההבדל בין קינוקו לבין טמפה? אז זו שאלה טובה. אני חושבת שבאמת, זו שאלה שמגיעה כמו אנשים שחיים בחול, כי בארץ אנשים אליהם מושג מה זה טמפה. אני הייתי רוצה את מסוגלת להגיד, כאילו זה דומה לטמפה, ואנשים בארץ מסתכלים עליהם. מה זה טמפה, כן. כן, מה זה טמפה? אני חושבת שבאמת הרעיון היה לקחת את הפלטפורמה של טמפה, שזה באמת גידול מאוד מסורתי שמתבסס על סוג אחד של קטנייה שזה הסויה, וסוג אחד של פטריה שזה הריזוביום, ולהרחיב את הפלטפורמה הזאת. זאת אומרת, אנחנו רוצות להיות מסוגלות, ואנחנו גם רוצות את זה לגדל על כל סוגי החומר הצמחי שקיים, עם מגוון נורא נורא רחב של פטריות מאחר. וזה בעצם מאפשר לנו לצאת מהמקום שטמפה קצת תקוע בו מבחינת טעם ומרקם, והסליחו לי אוהבי הטמפה אבריוור, אבל זה טעם ומרקם שהם לא להיט, וכן לאפשר קבלה של טעמים ומרקמים שהם הרבה יותר נעימים ודומים למה שכאילו צרכן מחפש בסוף, וגם כאילו בהמשך גם כל מיני יתרונות תזונתיים, זאת אומרת, כבר ההתרחקות מהסויה מאפשרת להיות נטולי אלרגנים, שימוש בפטריות מאוד ייחודיות מאפשר הוספה של כל מיני רכיבים פונקציונליים, אז באמת לקחת את הקונספט של הטמפה,
שבאמת במהות שלו מאוד דומה, ופשוט כאילו לאפשר רחבה מאוד גדולה של הקונספט הזה למשהו שהוא הרבה יותר רחב. תודה רבה גם על התשובה הזאת. קיבלנו עוד שאלה, חוזר קצת יותר אולי, אולי בעצם לא בדיוק שאלנו לזה עד עכשיו, קצת יותר אישי. מתעניינים פה לדעת כמה העבודה שלכן היום הייתם אומרות שהיא מאוזנת. האם יש לכן זמן מספק גם לנוח ולמשפחה, או שאתם יותר עובדות ככה, כמו שאנשים מדמיינים מסביב לשעון, סטארט-אפ וכולי. אני חוששת שזה אחד מהחששות הגדולים שמונעים מאנשים להיכנס לעולם היזמות. בעיקר אני אשים פה משהו מגדרי ואני אגיד שנשים, אני חושבת שנשים מאוד חוששות להיכנס לעולם של היזמות. נשים ילדים קטנים. אימהות לילדים קטנים אפילו. לא הפחד הזה שזה לא יאפשר איזון של חיי בית ומשפחה ועבודה. אני רוצה להגיד ש לי יש שני ילדים מתחת לגיל 6, לדשה יש 3, ו עשינו את זה כאילו כשהילדים שלנו היו מתחת לגיל 4, כי זה היה כבר התחלנו לפני שנתיים. ואני ממש חושבת שחיי סטארט-אפ הם לא מתאימים בהכרח לכל אחד, כי אין ספק שיש פה משהו שהוא הרבה יותר דינמי, זה לא מגיעים לעבודה ב-8, מסיימים כל יום ב-4, זה שונה מזה. יש תקופות שהן הרבה יותר עמוסות, ויש תקופות שהן פחות. אבל יחד עם זאת, אני לגמרי חושבת שזה כן מאפשר איזון לחיי בית, משפחה, יחד עם העבודה. זה דורש סביבה שהיא תומכת, זאת אומרת, אם הבן זוג שלך לא מוכן בשום יום לעשות את הילדים מהגן, יהיה לך מאוד קשה כאילו לייסד סטארט-אפ, אבל בהתחשב בעובדה שאני מניחה שרוב כאילו נשים ואנשים כאילו ששואפים לצורך קריירה שהיא משמעותית, מבינים שכאילו החלוקה הזאת של כאילו בית לעבודה צריכה להתחלק בין שני בני הזוג, זה לגמרי משהו שאפשרי, ואני כן חושבת, הייתי מאוד רוצה לעודד אנשים ובעיקר נשים כאילו להעז ולצעוד בדרך הזאת, אפילו אם זה קצת מפחיד בהתחלה וכאילו אין את השעות הקבועות וזה נראה כאילו זה יהיה נורא עמוס, אני חושבת שמוצאים את האיזון. מוצאים את המעגל התמיכה האלה ומוצאים את האיזון וזה שווה את זה, זאת אומרת, כל ההטבות שמגיעות יחד עם זה שוות לפעמים לתקופות הקשות והעמוסות, אז כאילו לגמרי הייתי רוצה כאילו שעוד נשים יצעדו לשם, גם עם ילדים קטנים וכאילו ינסו לעשות את הצעד הזה, זה מהצד שלי. אני חושבת שגם אחד הדברים שהם מאוד היה חשוב לנו מהתחלה זה כשמעניין את זה שזה באמת יהיה סביב עניין של האיזון, זאת אומרת, אנחנו כן מאוד, זה ברור לנו, ושוב, יש, ובסטארט-אפים זה נפוץ, יש בלטאמים, יש הרבה בלטאמים, ופתאום יש תקופות שהן יותר עמוסות, והרבה יותר עמוסות ממה שהן היו אמורות להיות, כאילו, יומן לפני זה, פתאום קורה משהו שצריך תגובה מאוד מיידית להתגייס לזה, אבל אם מארגנים את היום-יום נכון, אם מארגנים בצורה מאוד יעילה, אז לגמרי דברים זורמים, זאת אומרת, זה המון עניין של, בגלל ש אם אנחנו מדברים על הקמה של סטארט-אפ, הגיסות של סטארט-אפ, אז נכון, יש את כל הכוחות מסביב, אבל אם באמת מאמינים ולבנות את זה נכון מההתחלה, אז גם בונים את זה שהעבודה נבנית בצורה טובה, ולא גולשים לשעות קטנות של הלילה, כי ככה קבענו ולא בנינו נכון את עומס העבודה. עכשיו, יש בלטעמים, אבל שבונים את זה נכון. תודה רבה גם על התשובה הזאת, שזה באמת נראה לי משהו שהרבה אנשים, בהחלט, אנשים ונשים, חושבים ושוקלים אם בכלל ככה מדמיינים את עצמם במסלול חיים הזה. מגיעות אלינו עוד שאלות, אז בואו נשאל את השאלות הבאות באמת שנכנסו פה בינתיים בזמן שעניתן. אז שאלו גם, כותבים לנו ככה, דיברתם על השקעה הראשונית של המייסדים ואז החזר מהמשקיע הראשון. האם אתם יכולות גם להתייחס לגבי מזכורות בשנים הראשונות למייסדות? תודה. בטח. אז באמת מן הסתם כל התקופה שעבדנו על הסטארט-אפ לפני שהתקבלה השקעה, אז אין שום מזכורות, כאילו, obviously. כאילו, גם עשינו את זה, אתה יודע, תוך כדי הדיי ג'וב שלנו, אני יודע שעדיין הייתה בפוסט-דוקטורט, ועדיין הייתי בדוקטורט, והדר הייתה כאילו בעבודה שלה בחוגי סיימות שהיא עבדה בזמנו.
ואני יודעת שכן, לפעמים כאילו נהוג לנהל מסע ומתן עם המשקיע לגבי החזר של משכורות רטרואקטיבי, שאומר כאילו שאנחנו עכשיו נכנסים כאילו להשקעה במאי, אבל אנחנו עבדנו על זה באופן אינטנסיבי החל מינואר, אז תשלם לי כאילו לא ממאי, אלא רטרואקטיבית מפברואר נגיד. אבל זה משהו שהוא לא סופר נפוץ, וקצת תלוי כאילו למסע ומתן שלך מול המשקיע. תלוי תחום, תלוי משקיע, תלוי מה נהוג בתחום הספציפי, נקודתי. אנחנו לא ביקשנו החזר משכורות רטרואקטיבי, אנחנו ביקשנו רק החזר כאילו של החוב למייסדות, שכל מה שהוצאנו עד אותו יום על החברה, ובאמת הייתה תקופה כאילו ממושכת שאנחנו עבדנו על זה, פשוט עבדנו על זה חשבון זמננו הפנוי, וכאילו למען היצירה של הדבר הזה, מתוך אמונה, וכאילו יגיע היום שבו זה יחזיר את עצמו, ואני חושבת שבאמת, לנו אפילו באופן אישי זה ישתלם, כי אני חושבת שאנחנו מוציאות כיום משכורות שהיה לנו מאוד קשה להגיע אליהם אם היינו יוצאות תפקיד ראשון כאילו אחרי האקדמיה לבד, אז אמנם לא קיבלנו רטרואקטיבי, אבל אני כן חושבת שבסוף זה משתלם, אבל זה מן הסתם משהו שהוא ריסקי, כי אם לא הצלחת אז לא קיבלת על זה שום החזר, אבל זה חלק מהעבודה בסטארט-אפ, הכל הוא סוג של ריסק, אז כן, לגמרי, אבל באמת הרבה פעמים זה מתחיל ככה, צריך להתחיל עם איזשהו גרעין כזה של אמונה, ואנשים לוקחים את הריסק הזה בשביל שאולי יצא מזה משהו באמת, שאם לא לוקחים את הריסק הזה, הוא לא יוצא. אני יכולה גם לספר שהיה משקיע אחד שאמר שהוא ישקיע, במידה ואנחנו נהיה מוכנות כולנו להתחייב שאנחנו עובדות שנה ללא משכורת, ואמרנו לו שהוא יכול לחפש חברה אחרת להשקיע בה, אז זה גם משהו שקורה, ו... לדעת שיש משקיעים שמצפים שתעבוד יותר זמן במשכורת. חברות, חברים, אז גם להיזהר מהמשקיעים האלה שאולי עד שהגעתם כבר אליהם ואתם כבר יכולים לבקש את ההשקעה, ככה קצת מנסים להעריך את הדרך, לא צריך לסבול גם יותר מדי. כן. שאלה נוספת חוזרת פה לעניין, טוב, זה בין ככה העניין החוקי לעניין הפיתוחי, האם יכולתם לרשום פטנט על גידול פטריון קטניות? האם המשקיעים או משקיע מסוים דרשו מכם רישום פטנטים כזה? אז יש לנו בעצם, יש לנו פטנט שהוגש, הוא יהיה בעצם מתכנס לנשיונל פייסט עכשיו באוקטובר, עוד כמה חודשים, אז כן יש פטנט כזה. הפטנט בעצם, לרשום פטנטים ומה ניתן להגן קניין רוחני, אז זה תורה בפני עצמה, ובאמת צריך מישהו שהוא מומחה לתחום הזה. אני חייבת לדעות שנושאים של פטנטים, גם כאילו בתחום של הפודטק, זה מאוד, מאוד תלוי. יש כמה אסכולות גם בנושא הזה, כאילו כמה אתה רוצה לחשוף, כי פטנט בסופו של דבר אתה שם דברים על השולחן ואנשים יכולים לקרוא. גם אתה יכול להגן עליהם, אבל יכול להיות שאתה יכול לרשום את הפטנט, אבל בסופו של דבר יהיה מאוד מאוד קשה, לראות אם מישהו מחכה אותך, עושה את אותם תהליכים כמוך, כי יהיה מאוד קשה לבחון את זה במבחן המציאות, ואז הפטנט לא שווה יותר מדי. ויש גם עניין של לשמוע סודיות, זה באמת לאנשים שהם מאוד מאוד מבינים בפטנטים. לגבי עניין של משקיעים בפטנטים, אז נגיד קנות און סיכון, אז בדרך כלל, שוב, לא ככלל, אבל הרבה מעדיפים שכן יהיה לך אפשרות לפחות לרשום פטנט, וכן דורשות את זה כחלק מהסכימים. לפעמים אנשים שבאמת מגיעים נטו מעניין הפודטק, מבינים שלפעמים זה עושה יותר נזק מתועלת, וצריך להיות איזשהו איזון, ובאמת עורכי פטנטים הם התחום לפנות. אצלנו ספציפית, נגיד הפטנט מראה איזשהו שימוש בפטריה מסוימת, ועל התוצאה של אותו תהליך, ומשהו שאנחנו יכולים במבחן המציאות לבחון אם מישהו כן עושה תהליך דומה שלנו. ומצד שני, הפטנט גם לא מראה הרבה מה... אולי חלק מהדברים ומהנוער שאנחנו יודעים, אבל הם לא רשומים שם. זאת אומרת, גם מי שיקח את זה, הוא יצטרך ליצור 100 גרם, 200 גרם, אבל יהיה לו מאוד קשה לעבור את זה הלאה ולקבל תהליך שהוא אדיר. אז כאילו צריך לכזה לדעת גם וגם, צריך תמיד להתייעץ עם מומחה בתחום, כמו שמקבלים ייעוץ משפטי, ייעוץ פטנטי, שווה המון המון כסף לחברה בהתחלה. לא כסף שמשקיעים, גם כסף שמשקיעים, אבל כסף שאתה יכול לגייס. הגנה פטנטית וקניין רוחני חזק יביאו השקעות טובות. כן, תודה רבה גם על המבט הזה לגבי הפטנטים. קיבלנו גם פולו-אפ בעצם שאלה לשאלה של הפטנטים.
האם הקמתם את החברה לפני רישום הפטנט? האם זה מה שבעצם... ספציפית הפטנט הראשון, בעצם הפטנט שלנו, הוא בגלל שהקמנו את החברה כשנולד מהרעיון שאני הייתי בפוסט-דוק באוניברסיטה העברית, שמית הייתי סטודנטית בפוסט-דוקטורט, עשיתי גם פוסט-דוקטורט במורים וניסויים במעבדה, אבל העובדה שהייתי פוסט-דוקטורט בעצם גם על זה שיש לחברה בעצם קליים על הפיתוחים שלי כמישהי שהיא סטודנטית אותו מתקדם שם. האוניברסיטה דשא. כן, אוניברסיטה, לא לחברה, כן, אוניברסיטה, חברת המסחור של האוניברסיטה, יישום במיטה שלנו, של אוניברסיטה העברית, יש לה בעצם בעלות על הידע שפיקחנו, אז במקרה שלנו, גם אם לא היינו מקבלים את ההשקעה, יכולנו להוציא את הפטנט בעצם על בסיס, כי זה בעצם ידע שהיה שייך ליישום על אוניברסיטה העברית, והם היו מוציאים את הפטנט ביחד איתנו, בלי קשר להשקעה. בסופו של דבר, היינו צריכים את הכסף כדי לעשות עוד איזשהו מבחן, כל מיני מבחנים בשביל לעשות פטנט הרבה יותר טוב, אז בחרנו לא להוציא, אבל יכולנו אותו עדיין. דרך אגב, הערת צד שלא קשורה לשאלה, ואולי מי שעושה לשאול על זה עוד שאלות, לגבי באמת הקמה של חברה תוך כדי שאתה כאילו עושה תארים מתקדמים באוניברסיטה, משהו שהוא סופר מורכב, לא הייתי ממליצה עליו בהכרח, זאת אומרת, אם יש דרך להימנע מזה ולשמור את הרעיון שלך לאחרי שאתה מסיים את התארים המתקדמים שלך, ולפתח את זה בצורה שהיא נקייה מהאוניברסיטה, אז זה כן משהו שהוא בעיניי עדיף, יש איזה משמעויות שהן מאוד מאוד מורכבות להיות בשותפות יחד עם האוניברסיטה, אז אם מישהו רוצה גם לשאול על זה, אז בזמן. כן, חברים, אנחנו גם נגיד בהזדמנות. לא, כמה זמן עוד יש? אני רוצה לתת לך את הזמן, זאת אומרת, אם יש לך באמת משהו להרחיב בנושא הזה, אז הזדמנות טובה להרחיב, ואנחנו בינתיים, אני רק אגיד, אם יש לכם שאלות, חברות וחברים, אתם הגבתם לנו פה הרבה, שלחו לי גם בוואטסאפ ובפרטי, אבל אז תמשיכו לשאול, אבל בדקות הקרובות, כאילו לפני שאנחנו ככה נסגור את העניינים. כן, יסמין, מה עוד רצית לספר לנו? לא, רציתי כמה זמן עדיף לשאלות, אני חושבת באמת... שוב, המשמעות של כאילו להקים את החברה תוך כדי שאתה באוניברסיטה, זה משמעות שבעצם כל הידע שאתה מפתח, אני לא יודעת כמה מודעים לזה, אבל סוג של האוניברסיטה owns you. כאילו כל מה שפיתחת הוא למעשה לא ידע שלך, הוא ידע של האוניברסיטה, ואתה צריך לעשות הסכם licensing, שבו אתה בעצם סוחר חזרה את הידע שפיתחת מהאוניברסיטה. שזה משהו שגם יש לו משמעויות משפטיות, כאילו למזל עולה הרבה מאוד כסף, התהליך הזה של הסכם לייסנסינג, אתה דורש מסע ומתן די קשוח כאילו מול האוניברסיטה, ובסוף האוניברסיטה יש קליים על החברה שלך, בין אם זה באקוויטיז או ברויאלטיז, שזה משהו שמשקיעים כאילו לא אוהבים. וכל דבר כאילו שאתה עושה בעצם תוך כדי התואר שלך, נחשב כאילו צריך מאוד מאוד להיזהר בדברים האלה, ו... כאילו, אם ניתן לשמור את הרעיון ובהמשך לפתח אותו אחרי שסיימת את לימודיך באוניברסיטה, אז בעיניי יש לזה הרבה יתרונות. אני רק אציין שזה לא... אפשר גם כן אפשר לפתח דברים שהם גם אם זה בדוקטורט או בתואר שני או בפוסט, לא משנה מה, אבל אם זה מאוד מאוד מנותק ממה שאתה חוקר, זאת אומרת, את זה, כאילו, גם עם מה שבסופו של דבר פיתוח מאוד מאוד רחוק ממה שעשיתי בדוקטורט ובפוסט-דוקטורט, ששם בכלל התעסקתי בפתרון שקשורות לפיתוח דלק ביולוגי, כאילו, שום דבר שקשור למזון, שום דבר שנכנס לפה, נטו עניין של ייצור אתנול בסגנון הזה, אבל בגלל שזה בכל זאת, אי אפשר לנתק את שני הדברים, כאילו, היה ברור ששני הדברים איכשהו קשורים אחד לשני, אבל אם הייתי עושה עכשיו משהו מאוד מנותק, לא יודעת, בתחומים אחרים לגמרי, לא תמיד יש, ושוב, בדברים האלה, אם מישהו כן כזה, צריך להתייעץ עם האנשים הנכונים, ואפילו יש מקרים למשל ספציפית בקסטור שאפשר לקבל, לפעמים אפילו שעות ייעוץ משפטי, שפשוט יגידו לך מה הסטור שלך, מה כן להגיד, מה לא להגיד, פשוט שתדע לא להיכנס להם למלכודות לא טובות, או להגיד דברים שאולי לא להציר עליהם, או כן להציר עליהם, פשוט להבין כמה שיותר, אם מישהו בכל זאת רוצה להקים משהו. כן, אז תודה רבה, ואני, גם פה יש לנו שאלת פולו-אפ, אז באמת כותבים לנו, כמו שאמרת, אני המשכתן לעבוד תוך כדי הקמת החברה,
אז האם היותכן עובדות בחברה או סטודנטיות לפוסט תמיד תהווה איזושהי השפעה? לא בטוחה שהבנת את השאלה. אני, אולי אני גם לא בטוחה שהבנתי, אבל אני, אולי מנסים להבין פה, מי שכתבה את השאלה, אולי את רוצה לכתוב את זה שוב פעם, אולי מנסים להבין האם בעצם זה שאתם לא הקמתם את זה ממקום כאילו נפרד לגמרי מהאוניברסיטה, אם זה ממשיך עד עכשיו להשפיע בהסכמים, חלוקת רווחים וכו' וכו'. אז אם זאת השאלה, אז כן, בוודאי, זה שדשה בעצם פיתחה את הרעיון תוך כדי הפוסט-דוקטורט שלה, אז שוב, למעשה, הבסיס של החברה הוא לא שייך לנו, הוא שייך לאוניברסיטה העברית, אנחנו קיבלנו לייסנסינג, שנאבקנו עליו קשה מהאוניברסיטה, עבור הידע הזה. אפילו שדשה פיתחה אותו, הוא לא שייך לו, הוא בעצם שייך לאוניברסיטה, והיא עשתה לו לייסנסינג. זה אומר שליישום יש גם אחוזים בחברה, הם גם מקבלים רויאלטיז מהחברה, אנחנו מגישות להם דוחות רבעוניים, זאת אומרת, מעורבים כאילו ברמה כאילו מאוד מאוד גבוהה בחברה. דווקא זה שאני כאילו הייתי בדוקטורט שלי, זה לא השפיע, כי באמת כמו שדשה אמרה, ניתנה לי אפשרות למלא הצהרה שנקראת Safe Harbor, שזו הצהרה שאומרת, אני פותחת כאילו, או עובדת בחברה, שלא קשורה בשום צורה למה שאני עושה בדוקטורט שלי, לא משתמשת בשום צורה במשאבי האוניברסיטה, ולכן בעצם על החלק שלי בחברה, האוניברסיטה לא עשתה שום קליים, כל הקליים הוא על החלק של דשה בחברה, בגלל שכמו שהיא אמרה, הנושא המצאה הוא מאוד מאוד קרוב לנושא המחקר שלה, ולכן אי אפשר היה להגיד שהיא עושה משהו שהוא לא קשור כאילו לפוסט-דוקטורט שלה. טוב, דורין כתבה לנו שזה מה שהתכוונה, מי ששאלה את השאלה, אז כן, אז תודה שעניתן. אני רק רוצה להגיד לכם, אם אתם מכירות את האמרה הזאת, שלהצלחה אבות רבים והכישלון הוא יתום, אז נראה לי שגם בקטע הזה, זה מן הסתם ככה לא, אולי לא אידיאלי, אבל זה גם מראה משהו טוב באמת, שיש כיוון טוב עדיין בכל זאת. כתבים תודה רבה על המענה המפורט לשאלה. טוב, אנחנו באמת ככה לקראת סיום, אז הייתי רוצה לשאול אתכן, מה בעצם היית רוצות, איזה מטר אולי יש לכן, או איזה עוד טיפ שפחות הזכרתם, והייתם רוצות ככה להעביר לאנשים שמקשיבים, שאולי שוקלות, או אולי שוקלים את המעבר הזה, את ההתפתחות לכיוון היזמי יותר, משהו שאתם הייתם רוצות לדעת לפני, או שהיו מספרים לכם לפני שהתחלתם. אז אני חושבת שדווקא במקרה של המצא טוב, אני חושבת שזה משהו שאנחנו תמיד אומרות, כשאנחנו מדברות קצת כזה צל ששואלים אותנו לדרך, מאוד מאוד חשוב אם כן רוצים לגבי נשים או נשים שרוצים כן לעשות משהו כזה, זה לא להתחיל לבד, או להתחיל לבד, אבל זה לחשוב עם רעיון, אבל מהר מאוד לצוות לפחות עוד בן אדם אחד. הדרך הזאת היזמית היא מאוד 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 מלאה בטעות. זה כאילו למעלה ולמטה, בפרשים של 24 שעות, שהדברים נראים עובדים ובאמת הכי הולכים לפח, ובאמת ב-24 שעות. זה רכבת הרים וזה שינויים מאוד מאוד גדולים ומשמעותיים, וזה לא, לפחות אני לא מכירה כאלה שיפטים מאוד גדולים. מאוד קשה לעבור את זה לבד, צריך מישהו שיבוא וירים אותך מהלמטה ויחזיר אותך מאמנים וכן יתמוך וזה לפחות מישהו שסומכים עליו. זה גם משהו כשמדברים בצורה הכי פרקטית, צוות זה אחד הדברים הכי ראשונים שמשקיעים מסתכלים עליהם, כאילו אם רוצים לגייס כסף רוצים לעוד צוות, בן אדם אחד הרבה פעמים יגידו לך תמצא עוד קופאנדר, תמצא עוד מייסד או מייסדת שיעבדו איתך ואז תחזור אליהם, כי אנחנו יודעים שמוסד יחיד זה סיפור הצלחה כל כך מזערי, שיש מעט מאוד מקרים בודדים בעולם שאנשים באמת הצליחו, זה תמיד חייב להיות צוות, אז כן, ולמצוא את הבן אדם או בן אדם שהכי מתאימים לכם, וזה סוג של ניסויים, כי זה שם תמיד. אני מסתרפת למה שדשא אמרה, זה כמו עוד מערכת יחסים זוגית. אז לבחור בקפידה, אתם אומרות? מה המסר? לא רק לבחור בקפידה, אני חושבת שגם באמת, כאילו מי ש...
מגיע עם הרעיון, אז אני חושבת שאני רואה הרבה פעמים אנשים שיש להם רעיון מאוד טוב, והם לא רשמים אותו קרוב לחזה, במובן שלא לספר לאחרים, שלא יגנבו לי את הרעיון, ואני חושבת דווקא, שכמובן צריך לנהוג בזהירות, אבל כן לשתף, לחפש את האנשים האלה שרוצים כאילו לצעוד יחד איתך את הדרך, וכן, וכאילו לחפש את האנשים שכאילו, ברור שגם הרקע צריך להתאים מבחינת, כאילו עדיף שזה יהיה משלים, אם לך יש רקע ביולוגיה, שלהם יהיה רקע עסקי, אבל שיותר חשוב מזה פשוט לחפש אנשים שיש לך כאילו כימיה טובה איתם, ובאמת כמו בזוגיות כאילו, אתם הולכים כאילו להיות ביחד ברגעים הכי למעלה וברגעים הכי למטה, וזה צריך לעבוד, אחרת כאילו זה באמת כאילו באופן מאוד מאוד פנימי, אם זה לא עובד, זה מתפרק מאוד מהר, כי כאילו זה כאילו מחושל באש כזה. כמו בזוגיות אחרי ילדים ראשונים, כאילו, אם אתה לא כאילו שם הזה, זה כאילו הקשיים ישברו אותך. כן, חברות, חברים, רשמו לפניכם באמת מסלול מרתק, מסלול שיכול להביא הרבה התפתחות, הרבה רווחים, הרבה פיתוחים מעניינים, אבל גם באמת צריך, כל הטיפים שנאמרו פה היום, לא סתם אנחנו מקליטים לכם את הוובינר הזה, באמת תחזרו, תשמעו, תפנימו, אפשר גם לשאול אתכם שאלות בעצם במייל שמוצג עכשיו על המסך, זה משהו שאתם ככה מקבלות. אז גם רשמו לפניכם את המייל, אם אתם רוצים לשאול עוד שאלות, את מי מהדוברות הנפלאות שלנו הערב. ואנחנו באמת ככה נסגור את הוובינר, נגיד לכם, אני כבר רואה את התגובות, אז גם אומרים תודה רבה על הטיפים, מאוד מוערך, תודה רבה על הכנות והטיפים המעולים. זה לא, אני אמרתי, זה אמרו אנשים שפה צפו בנו. אז תודה רבה, באמת. היה וובינר מאוד מעניין, גם הטכנולוגיה שלכם, הפיתוח שלכם מאוד מעניין. לא רק בתור צמחונית של גם איזה 20 שנה, אני אומרת את זה, גם בתור סתם בן אדם בעולם, זה מאוד מעניין לאן העולם המזון הולך. תודה רבה על כל הטיפים היישומיים באמת לכל מי ששוקל ושוקלות את המסלול הזה. אנחנו כאמור הקלטנו את הוובינר, ממש עוד דקה כשנסגור את השידור, אתם תוכלו לחזור לראות אותם. תודה רבה, דוקטור יסמין רביד, מנכ"לית קינוקוטק, ודוקטור דריה פלדמן, סמנכ"ל טכנולוגיות. הייתן מרתקות והייתן מעולות, ובאמת, אנחנו קודם כל אנחנו שמחים שעשינו את הוולבינר הזה, למי שלא יודע, הוא נדחה בעבר. התחילו הזקות. התחילו את הזקות, לא הספקנו אפילו לעלות ללייב, למזלנו. אבל אנחנו מאוד שמחים שהוא קרה בכל זאת, אז גם תודה שהגעתם ולא ויתרתם, רואים שאתם מייסדות סטארט-אפ ולא מבטרות למרות הקשיים, ה-ups and downs. ובאמת תודה לכל מי שצפה בנו, וכל מי שהשאירה והשאיר שאלות. אני מקווה שגם היה לדברות שלנו מעניין לענות. וזהו, ואנחנו נשמח לראות אתכם גם במפגשים הבאים שלנו, ב-Science Abroad. אז ערב טוב לכולם, לפחות בישראל ערב טוב, המשך יום נעים לכל מי שצופה בנו במקומות אחרים בעולם, ותודה רבה. ביי. ביי. ביי.